שלום לכולם, קוראים לי דניאל, אני מפתח ווב, ובהרצאה היום אני רוצה להציע לכם גישה חדשה לעבודה היומיומית שלכם עם השולחן עבודה שתאפשר לכם להפיק יותר מהזמן היקר שיש לכם ליצור ולהשתמש במחשב שלכם. וכשאני אומר זמן יקר, אני לא אומר את זה כדי להישמע דרמטי. גם אם אתם יכולים להקדיש יום שלם למשימה מסוימת או למשהו שאתם רוצים לעשות, הזמן שאותו אני רוצה להעצים הוא הזמן שבו אתם נמצאים במצב שהמתכנתים קוראים לו הזון. זה הזמן שבו אתם ממש נמצאים בתוך המשימה שאתם עושים, שהמוח והגוף נמצאים בקורדינציה מלאה, הכל מתקתק לכם, הכל זורם לכם כמו שצריך, וכשהסביבה שאתם, עובדים בה, מפריעה לזרימה שלכם, זה בעצם פוגע בזון שלכם. ההפרעות יכולות להיות הפרעות פיזיות, כמו טמפרטורה גבוהה או סביבה רועשת, או הפרעות במחשב שלכם עצמו, כמו אם מחשב בריטי מדי, או שהאינטרנט מקרקע וזה פוגע בזרימה שלכם. בהרצאה היום אני רוצה בעצם להפנות את תשומת לב שלכם לשני דברים שלפי דעתי יכולים לפגוע בזון שלכם גם כן. קודם כל, אני רוצה להתייחס לשימוש בתפריטים, או בשימוש בעכבר בכלל, מתי שאין צורך. תפריטים הם דבר מצוין מתי שאתם רוצים להכיר את הסביבה שלכם. משתמשים מתחילים מתי שהם מגיעים לסביבות כמו KDE, זה ממש עוזר להם להכיר את המגוון תוכנות. אבל בסופו של יום, להמשיך להשתמש בתפריטים אחרי שאתם מכירים את הסביבה שלכם ואת התוכנות שאתם עובדים איתן, זה דבר שמעכב אתכם. אם אתם לא, אני טוען שאם אתם לא מתחילים, משתמשים לחלוטין, יש אוסף די קבוע של תוכנות שאתם משתמשים איתן ביום-יום, ואתם יודעים בדיוק מה הם. אני אומר, קחו את כל התוכנות האלה וצרו להם קיצורים קשים. שיפעילו אותם. הקיצורים הקשים שתיצרו חייבים להיות נורא הגיוניים, כי המטרה היא להכניס את השימוש בהם ליום יום שלכם, שאתם לא תחזרו להשתמש בתפריטים. אז יש פה כמה דוגמאות אני קורא לזה, פתחו שפיים משותפת עם המחשב שלכם, כי זה חייב להתאים לראש שלכם. אז למשל במקרה שלי יש לי את Alt-SF, כמו Alt-Firefox, והדבר השני שאני רוצה להפנות את תשומת הלב שלכם אליו הוא הבלגן ששורר על השולחן עבודה שלכם כאשר אתם לא משתמשים בשולחנות עבודה וירטואליים. יש איזשהו סוג של תסכול שאני חוויתי ואני רואה שעולה אצל הרבה מפתחים ומשתמשים באופן כללי. אתם עובדים על כמה תוכנות בו זמנית ואתם רוצים לעבור לתוכנה כלשהי. אבל שורת המשימות לא ממש עוזרת לכם לאתר את התוכנה שאתם רוצים להגיע אליה, ולפעמים היא כל כך עמוסה שאתם בכלל לא יכולים להשתמש איתה, אז אתם ממש מתחילים ללחוץ לעבור תוכנה-תוכנה וניסיון לאתר את התוכנה שאתם רוצים להגיע אליה, או שאתם לוחצים על זה ועל זה ועד שאתם מגיעים לאן שאתם רוצים. תרשו לי לטעון שהתסכול שהדבר הזה מעורר זה התסכול מאיבוד הזון, מהאיבוד של הזרימה. אתם רוצים לעשות משהו, אבל פשוט המערכת לא מאפשרת לכם להגיע לזה. הפתרון היעיל ביותר שאני מצאתי לבעיה הזאת הוא למצוא את אותן תוכנות שאתם משתמשים בהן ביום-יום ולחלק אותן לקבוצות כמו עורכי טקסט, דפדפנים, עורכים גרפיים ולכל נושא להגדיר שולחן עבודה וירטואלי. ובפלאקסבוקס הגדרתי הגדרתי לפלאקסבוקס לפתור כל תוכנה רק בשולחן עבודה שלה, זאת אומרת, עורכי טקסט יפתחו רק בשולחן וירטואלי של עורכי טקסט. וכמו כן, גם דאגתי להרחיב את הקיצורים הקשים שלי, Alt-X עובר לטרמינלס, Alt-F עובר לפיירפוקס, לסביבה של פיירפוקס, לא פותח אותם. בדקה שנשארה לי אני רוצה להגיד לכם איך זה קורה בפועל. ובשביל זה תכננתי הדגמה, שזה ליצור עמודי HTML, עם הלוג וורד, כשהאור הראשונה לקוחה מהלוגו של גוגל והשנייה מהלוגו של יהו. בשביל זה הכנתי מראש את השני לוגוים. אני אפתח את גימפ,
הייתי קודם בפרזנטיישן, לוחץ על Alt-Start-G, זאת אומרת Alt-Start-Gimp, הגימפ נפתח לי, ופה אני אפתח את שתי תכונות, שתי התמונות, גבול ויבוא, אני אעשה קרופ, בדיוק ל... ועכשיו אני אלך לקובץ, אני אלך לייצר את הקובץ HTML, אני משתמש בווים שהוא נפתח בטרמינל, הטרמינל אצלי כבר פתוח, אני לחצתי על Alt-X כדי לעבור לחלון של הטרמינל, ואני אערוך את... אני אערוך את ה... אני אערוך את הקובץ שהכנתי מראש עם הדמו, כרגע יש בו רק את ה... רק את ה-Hello World, אני אפתח אותו בפיירפוקס. כרגע יש רק את ה-Hello World בלי התמונות, בלי הפור של גוגל ויבוא. ביקשתי מגיעים לפתוח לו של פיירפוקס, והוא באמת נפתח בדסקטופ של הבראוזרים, כן? הוא לא יפתח באותו דסקטופ. ועכשיו אני אכיל את שתי התמונות שיצרנו. עכשיו אני יכול לראות לכם כמה מהר אני יכול לעבור בין העורך טקסט לפיירפוקס, פשוט Alt-X, Alt-F, ואם הייתי עובד בו זמנית עם העורך הגרפי, אז Alt-G, הכל נכנס לכם לתוך השימוש, ואתם לא מסתבכים יותר בלאתר את מה שאתם רוצים לעשות. אם עכשיו הייתי רוצה להראות לכם עוד שקופיות בפרזנטציה, אני יודע שאלטו פשוט מראה לי את זה, אני אפילו לא צריך להסתכל על שורת משימות או Alt-F ולאן זה יוביל אותי. אז אני חוזר לעורך טקסט, אם אני ארענן פה, אני אראה שגוגל נשאר כמו שצריך, כמו שהוא היה, כי שלא עשיתי סייבים, אז אני חוזר מהר לכאן, עושה סייבים, חוזר עם Alt-F לפיירפוקס, מרענן ורואה שזה יותקן, חוזר לעורך טקסט עם Alt-X. שנייה אחת. ואני אכניס גם את... את יבוא. וזה הכל. בעמוד של הכנס באוגוסט פינגווין אני אוכל לקשר בדיוק לקיצורים הקשים שאני יצרתי, ובגדול אני מקווה שתתחילו להשתמש ב... תתחילו לדבר עם המחשב שלכם. זה הכל.